עיקרון מספר 4 להפחתת הכאב שלכם. להעלות את העומס. מה הכוונה? אם הצלחת כבר להפחית את הכאב שלך ממה שהוא היה בהתחלה למצב שעכשיו זה יותר טוב, זה הזמן להתחיל להעמיס בחזרה. אבל מה? לא כדאי לחזור חזרה לנושאים שהיית רגיל אליהם וגרמו לך לכאבים. אז מה כן? כדאי להעלות את העומס בקצת, בערך ב10%. למשל, בריצה, אם הורדת את העומס לריצה של 2 קילומטר, מחר תרוץ 2,200 או 2.5, זה לא צריך להיות מדויק, אבל כן לעשות את זה באופן הדרגתי ולאט לאט לראות את השיפור. זה נכון גם לגבי המשקלים שאותם אתה מניף, וזה נכון לגבי המרחקים שאותם אתה רץ, וזהו, ובאמת לאט לאט תראה שעם העמסה הדרגתית ועם הקפדה להתאמן ללא כאב, אני חוזר, הקפדה על אימונים ללא כאב, אתה תלך ותשתפר והכאב שלך יישאר מחוץ לטווח האימון שלך, ואם הוא יחזור אתה יודע כבר מהטיפים הקודמים כיצד להתמודד איתו. עד כאן טיפ מספר 4, ניפגש בטיפ הבא.